שלום לכולם, לכל הצופים בי. אני מאוד מקווה שבמשך הזמן, זאת אומרת, לקחת את הדבר הזה שנקרא האינטרנט, שיש בו את כל הפריצות, וילדים קטנים רואים שאסור לראות. איפה הילדות שלי, שכולם היו הולכים עם כיסויים. היום הפריצות חוגגת. מאין אני בא ולאן אני הולך, תמיד אני אומר את זה. ושאמרו חז"ל, במסכת סוטה, מ"ט, או בסנהדרין, צדיק זין, בעקבתא דמשיחא, חוצפה יסגה, וכו'. וחוכמת הסופרים תסרח, וכו'. חוכמת הסופרים תסרח. ויראה חטא ימאסו. אנשים שכנו אותם קדושים הולכים להתפלל להניח תפילין, ויראה חטא ימאסו. והיום אנחנו נותנים שיעור על י"ז בתמוז קצת. אני מאוד מקווה שאני אצליח להעלות את הדברים האלה, כי יש הרבה בעיות, כי אני לא איש אינטרנט, אני איש ספרים. והטומאה בקליפה משתדלת להילחם בי חזק מאוד, כדי שאני לא אוכל לתת את מילותיי, שלא יוכלו להאזין למילותיי. ואני כולי אדוני איש מלחמה, אדוני שמו. נפתח בדברי החכם אבן עזרא ז"ל, בספרו יסוד מורא, דף ח' ע"ב. מצוות הכתובות בתורה, או מקבילות שתקנו האבות, שרובם הם במעשה או בפה. הכל אין לתקן הלב, וכתוב לישרים בלבותם. וכפי שיודעים, בפעם הקודמת שאני סיפרתי שכל חיי עבדתי קשה מאוד, יום ולילה עבדתי קשה מאוד, צנרות מים, ריתוכים, חיתוכים, חילוצים של חלודות, ברנרים. אני אחד המומחים בארץ בתחום הנדסת המים, באינסטלציה, זה לא סנדלר. אחד שלמד, אחד שבנה, תעודות שלי קיבלתי רק לבנות את בניין האופרה, מרכז גולדה, סעודות שלי חילוב. עבדתי קשה ובלילה, ולא היה לי זמן איכות, אלא בלילות שכולם ישנים, הייתי קם בחצות הלילה לקרוא בתורה, שעתיים של איכות שאני יכול לקרוא בהם. חיי עברו בסבל גדול מאוד, והנה גיל 60. ומה נשאר לי לחיות? צריך לשמור עליי שאני לא אמות. הכל עניין של מזל. מה זה מזל? 3 מילים, זין, מ' ול'. להיות בזמן הנכון, במקום הנכון. ועשיתי ישיבה, ואמרתי, נתתם לי שעתיים של איכות, תיקחו אותם. מעכשיו אני יוצר את הסדר. גם ככה וככה הגעתי לשבת תמיד על קצה מזונות. ומהיום אני לוקח לעצמי את ה-22 שעות איכות, ואתם תקחו את השעתיים. והתחלתי לקרוא יום בלילה תורה. ועייפו עיניי צהריים, אחר צהריים אחד. הרגשתי שכבר אני לא יכול לפתוח את העיניים, כבר האותיות מרצדות לי בעיניים, אני כבר לא מבין את הקשרים בכתוב. ואמרתי, לך תשכב 3 שעות בסלון, תעצום עיניים, תרגיע את העיניים, תחזור תקרא. ואנחנו נשכב בסלון, ופורס את היד לימין למעלה, ככה, 2 אצבעות ככה, על האקרית, ועד השנייה למטה, ופתאום אני מרגיש 2 אצבעות משתקות לי. עוד איך הספקתי לשכב על רק להניח את הראש, כבר 2 אצבעות משתקות.
ואני אדם חזק מאוד. ובכן הגעתי לדרגות שאוזן אדם לא הבין אותם. אני הגעתי ל-2800 שלבות שמחה, 150, 150, 150, אדם חזק מאוד. אבל לא מצליח להזיז את האצבעות האלה. אני מנסה להזיז אותם, והאצבעות של הרגליים משתתקות לי. ואני מנסה להזיז את האצבעות של הרגליים, היד משתתקת לי, פתאום כל הגוף משותק. פתאום אני מוצא את עצמי, בן אדם עם נפש יציבה מאוד, אני מוצא את עצמי מהמיטה בסלון ששוכב מאחוריי פה בסלון, מוצא את עצמי במרפסת של המטבח, עומד מתוח על המעקה עם היד למעלה, איך שאני כולי משותק ככה. וכולי פחד אימים, אני גר קומה שנייה כמו שלישית. ובשמו כניסה לגן וממול בתים. ושעות אחר הצהריים זה נראה ככה. ושירת הציפורים מלאה, שירת הציפורים מלאה, ופתאום הרגליים שעולות למעלה. והלב נופל לי מהמקום מפחד. ופתאום אני נשאב עם הספירות, ואני נשאב, ועומד בפתח של היכל שנקרא כאן ציפור. ושם שמעתי את השירה הגדולה של הציפורים, והעורב, שומר השער, מימין לשמאל, תמיד הולך שומר השער של היכל ציפור. כאן ציפור, היכל כאן ציפור. במישון, גם ציפור מצא בית ודרור כן בה. זאת אומרת, מהמילה כינון, כן ציפור זה כן, מהמילה כינון. זה היכל הראי, שכל מי שיושב בו עתיד לרדת למטה ולגאול אותנו. כי זה היכל שאפשר גם לעלות וגם לרדת. וכל קדושי ישראל, אם ניקח אותם הקדושים, לדוגמה, מלך משיח, אליהו הנביא, רבותינו הקדושים שתמיד מזכירים אותם, אם זה נח מאומן, או כל מיני אנשים קדושי ישראל יושבים בהיכל הזה, ורבים בלובביץ'. וכנ"ל ועוד, ואני עומד בפתח ההיכל ואין לי זכות להיכנס להיכל. ושומע חזק מאוד את שירת הציפורים. ושם גילו לי סודות, צפונות. אחד נמצאות הכללות שעוצרות את הגאולה לעם ישראל. ואחד הן תמונות בתפילות. כי ידעו רבותינו שבדור האחרון אנשים לא ידעו לאחוז בתפילות, לאחוז אותיות במילים באוויר, ואת משמעותן. כמו שכותב שהאחד זה ידע לאחוז בשתי בתי כנסיות, שם אומר. והרשעים של אותו דור יכלו לאחוז מילים ואותיות באוויר, ובדורנו. על כן בעידרא רבא 3 צדיקים היו צריכים לעזור את העולם, צדיקים זכרונם לברכה, ולא זכו לחיות את הדור שלהם, את ימיהם, כמו שאני לא זכיתי לחיות את הדור שלי ואת ימיי. ובצורכנו לבוא בדור האחרון, בכדי לאחוז מילים ואותיות באוויר, כי אם לא אין גאולה לישראל, והעם כולו בפריצות, וכולם משמיעים ולומדים לגמרא ודברים כאלה, בבתי כנסיות, ומתמעטים מיום ליום אנשים שם, פעם מתרבים, ולרוב מתמעטים, ורוב ישראל יצאו החוצה קוראים לעצמם חילונים, והולכים עם כל הפריצות. והנה כמו שאמרתי פעם שעברה, בתפילות עצמם, להסתכל לאדם על כהן גדול, כהן ידיעות, וכמו כהן גדול, איך שהוא נראה, ככה בורא השתבח שמו בורא עולם, ככה לבוש בשמיים, עם החלוק שלו שנקרא זהריאל, חלוק. וכהן גדול, כהן ידיעות, מה כתוב עליו? ידיעות בה', לא באלף, כהן גדול. ולבש כותונת ומצנפת, כותונת, מכנסיים ומצנפת ואבנט. זאת אומרת, לבש תחתונים, מכנסיים, חולצה וחגורת צניעות, שתמיד אדם ייזהר להיכנס לבית כנסת, שבמכנסיו חגורה במכנסיים מתחת לטבור, כי התפילה שלנו עם עד הטבור, והחגורה צריכה להיות מתחת לטבור. הוא לא ייכנס אדם בכנסת בלי חגורה במכנסיו. וככה אדם צריך לדעת שבבוקר הוא קם מהשינה, נוטל ידיו, עומד, מה יגיד, מודה אני לפניך? כל גופו תמת מתים, אפילו נטל ידיו, הוא לא התנקה, לוחץ לו מאחורה, לוחץ את הדברים האלה, הזכיר שם השם,
עבודה פת ואור. זה כאילו להזכיר את השם בבחינת צורתי. ומה זה צורתי ומה זה תומתי, ושניהם אסורים. כי בוא עולם צריך במקום נקי, טהור, מבוסם וקדוש. ונוטל ידיו, עושה צרכיו לפעמים לפני. זה נוטל ידיו. נוטל יד ימין, אומר, היד הגדולה. נוטל יד שמאל, אומר, היד החזקה. שניהם במים, שטוף פנים. היד הרמה. גלילי זהב ממולאים בתרשיש, והמים נוזלים על הידיים. גלילי זהב ממולאים בתרשיש. האדם מתלבש כל בוקר, כמה עולה? קרושים. כל בוקר יעלה בכותונת חדשה, תחתונים חדשים, כמו כהן, שהפיס דעתו ועלה בגדים חדשים כמה פעמים ביום, ובייחוד בבוקר. ואדם ילבש תחתונים חדשות כל בוקר. ילבש עליהם המכנסיים, חולצה וחגורה. ואז באותו לבוש עומד עם כיסויים ואומר, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שעזרת בן נשמתי בחמלה רבה אמונותיך. והוא אומר ברכת הידיים וחלולים, והוא אומר ברכות השחר, שכולו מלובש ולא ערום, ולא עם צואה, שירותים וכל הדברים כאלה. ופה, כמו שאמרתי, כשמגיע חללות התמונות בתפילות שיוצרות את התפילות של עם ישראל 1800 שנה. ועכשיו הגיע זמן ביטולן, כי איתה להורות עלייך, כי איתה מעוונך בציון. והגיע זמן הגאולה. חד וחלילה לא לראות באיזה מלך משיח. אנחנו אנשים שרתים בקודש, ובאנו מצד שנקרא אהבת ישראל השלם. תמיד תזכרו, עוד בתור ילד, אחזתי ספרים שנקראים אהבת ישראל השלם. יש כל הסיפורים על יוסף ואחיו. יושב ובוכה, מתייחדים הסיפורים. ופה, אלוהי, נשמה שנתה בי תורה. אתה ברצה, אתה יצרת נפש, אתה בקרבי, עתיד זה ממני, ולעזרה בי לעתיד לבוא. כל זמן שהשמעה בקרבי, ודאי לי לפניך אדוני, בוא כל המילה, אדון כל הנשמות. מה אומר בסוף? ברוך אתה אדוני. מה אתה עושה? מה? מחזיר נשמות לאיפה? לבגרים מתים? אנחנו בגרים מתים? אנחנו נהיה פעם בכל הגלגול הנשמות שלנו, עם הלוך ועם חזור, אנחנו נהיה בגרים מתים? אנחנו מבחינת הנפש השכלית, ולא הנפש הרצונית. איך מחזיר לבגרים מתים? אנחנו בעלי חיים? הם בצלם מתהלך איש, נולד בצל של אות מהם, כל חייב מהם ללווה אותה הצל. וכתוב, לא תליד נבלתך על עץ. כשאדם חייב כיסוי כבוד אחרון, אסור שעבור לילה בלי גבורה. לא כמו נמר שמעלה את האיילה לעץ, ובלילה האריה מוריד אותה מהעץ. אדם הוא לא למאכל, אדם הוא לא כבוד, זה כיסוי להשכבה. זאת אומרת, מעשה נשמות לבגרים מתים. מה זה פגר? פגר זה בעל חיים, זה לא אדם, אדם זה גופה. פגר זה חתול רקוב שאפילו לא אכלו אותו, התייבש על הריקבון שלו. זה נקרא פגר. ותסתכלו אצל דוקטור גוגל, תלמדו מה זה, שמה שמעולם לא נכנסתי שם, ובטח הוא כותב, תלמדו מה זה פגר. אז בבוקר אתה קם, אתה אומר לפניו, שאתה שמע התורה שלו, ניתן לך אותה פיקדון, אתה תחזיר לו אותה עם פגר של חתול רקוב? איך יקבל תפילות אחרי זה? איך התפילות של היום יתקבלו בשמיים? אינני יודע מי כתב את הדברים האלה, אסור לי גם לחקור את זה. המופלא ממך אל תחקור. יכול להיות שזה בכוונה הוסתר ב-1800 שנה שלא התקבלו תפילות. יכול להיות שערב רב מקינה כתבו את זה. שאיזה אחד פעם היה גדול ישראל, בו היה כולה ערב רב וכדאי. אי אפשר לדעת מה, ואסור לנו לחקור את זה. אבל ברור שאסור לנו לומר את זה בתפילה. חס ושלום לא לומר מחזיר נשמות לבגרים מתים. זאת אומרת, ברוך אתה השם, ששם מה הוא עושה? אחד יחיד ומיוחד, אחד לפני היינו הר אחד, וחוצבנו לנשמות בתור יחיד, ובסוף הדרך להיות מיוחד, אחד יחיד ומיוחד, זה מחצב הנשמות. לכן אנחנו פה, לכן נברך, ברוך אתה השם, בורא נשמות רבות בחסרונם.
בונה נפשות רבות בחסרונם. כי הנשמה אין לה חיסרון, תמיד היא טובה ושלמה. הנפש שפה אנחנו, אז זה יגיד ברוך נפש, בורא נפשות רבות בחסרונם. מהיום והלאה, תפילותינו צריכים להתקבל בשמיים. וגם היום בבוקר נתנו לי את סוף התפילה. אנחנו אומרים, אין לו דמות הגוף ואין לו גוף. אין לו דמות הגוף ואין לו גוף. מה זה אין לו דמות הגוף? אינו דמות הגוף. זאת אומרת, יש לו דמות של גוף, והוא לא גוף. אז אנחנו אומרים שאין לו דמות הגוף. מי הכניס את הכללה הזאת שמה? הרי כל התפילה אומרת, פתח אליהו הנביא זכרותו ואמר, ריבון נאמין דעת וחד ועל חושבן, עטו לעל כל אילצת מה כל ספין, למחשבה תפיסה בכלל. ומה אומר שמה? תראה שוקן. נצר ועוד, תראה שוקן. הוא מתחיל לדבר על הדמות של הספירות, איך שהן יורדות, איך האור יורד. והאור יורד בדמות אדם. בפרט אנחנו קודמים, אין לו דמות הגוף, אינו דמות הגוף. הוא כן דמות הגוף, אינו דמות הגוף, ואין לו גוף. ולא נערוך אליו קדושתו. ולכן צריך לתקן, ולא לומר באלף, אלא לומר באי. ותמיד סגרו לנו מתפילת התפילה, את הכללה, וסגרו לנו אותה בסוף התפילת הכללה, שאין לו דמות הגוף. איך אנחנו מבזים את השם? אינו דמות הגוף, יש לו דמות הגוף, ואין לו גוף. היות, ואמרנו עכשיו, אין לי הרבה זמן מבחינת ההקלטה שלא יהיה צרות, בואו נתחיל לקרוא קצת על י"ז בתמוז. יש 3 אותיות שהן י' ו' וז', שהן שחורות משחר. שחורה אני וענווה בנות ירושלים, התירוני שני שחורת, שהשתזפתניס, השתזפתי חזק. זאת אומרת, הרי מי שלמד ציור יודע שאם אני מצייר עכשיו שביל אפור, דוגמה, וליד זה יש את הדשא ואת העצים הארוכים, אם אני לא אכניס באפור קצת מהירוק, בזמן שאני מכין את החומר, שיהיה הקשר בין הצבעים, שזה לא יראה נפרדים, שיהיה יצירה, לעלות לעולם היצירה. וכל האותיות שכתובות על הקולמוס הלבן, על הדף הלבן, את האותיות השחורות, מקבלות הבזק מהלבן של הדף, השלכה. חוץ מ3 אותיות שהן היו ו' והזין, שזין זה ו' בלי ראש וי'. ואלה הימים הכי קשים לעם ישראל, שאפילו בטעות, בחורבן הבית השני, נכנס שם בימים האלה, בכלל לא צריך להיות שם. אז עושים צום על ט' באב שם, בית ראשון, מישהו מדבר עליו? י' בתמוז. אבל מתחילים י"ז. אומרים כל הצרות עלו י"ז. כי 2 בתים הראשונים היו בבחינת נשיקין, יד אדם בנתה אותם. והבית השלישי ירד. וכל ירושלים סביבותיה, הוא יבנה את כל ירושלים, רק את בית המקדש. אנחנו צריכים אהבה לא מבחינת נשיקין של יד אדם, אלא מבחינת אהבה מבחינת הולדה שיוולד החסד. אבא ואמא שיעשו את הולדה בעולם. וזה רק חיבור שהאבא מלמעלה מחבר, ואז בנשיקים שהוא מוריד, ואז נולד הבן שהוא הבית השלישי. ונקרא קצת על הי' ו' והז' האלה בזוהר הקדוש. שחורה אני ונווה, כתוב יפה משוש, נוף משוש כל הארץ. יפה נוף, פירושו יופי הנוף של עץ החיים, דהיינו המלכות, בשעה שהיא דבוקה בזרנפין, שהיא זר ונוגבה, הנקרא עץ החיים. ושיעור הזה קצת לא מתחילים, יכולים להבין, ננסו להבין כמה שמבינים, זה קצת יותר פנימה. והיא דבוקה בזרנפין, הנקרא עץ החיים, והיא נבחנת אז לענף מעץ החיים, בסוד שהיא כלולה מכל האותיות. כי האותיות נחקקות ונרשמות בעץ החיים שהוא זרנפין. עולות כל האותיות ונרשמות באות אחד, ונכללות באותה אות, וכיוון שנכללו בה, היא מוצאה אחר כך את כולן. ואות ההיא היא השבח של כל האותיות, ואות הזו אינה עושה רושם אחר לחוץ ממנה, משום שהיא נכללת בתוך עצמה, ואינה עושה רושם לגלות משהו חוץ מהסתר וגניזה. זאת אומרת, בא לגלות טפח מכסה טפחיים. ומי היא? היא האות י'.
תמיד באות א' אנחנו רואים, ו' בשיפוע, יש את היוד מלמעלה, ויוד הפוכה מלמטה. ולפעמים היוד שלה למטה היא לא יוד, היא ד'. יש שתי מצבים שזה יוד ויוד, ויש יוד וד' למטה. ד' הפוכה. והיא נקודה חדה. כי יוד היא נקודה אחת בלי רושם אחר. וכל האותיות יש להם רושם אחר. על המקום שכתובות שם, כלבן שהנייר, מקרין עליהם. הם לא שחור לגמרי. כי כל האותיות יש להם רושם אחר על המקום שכתובות שם, שאותו הרושם נעשה בלבן שבאותה האות. כלומר, שהאות מורכבת מבית צורות, משחור ומלבן. שבתוך השחור יש לבן, בצורה אחרת מהשחור, חוץ מהיוד, שהיא נקודה אחת שאין בה לבן ממקום אחר. כלומר, שאין בה בחינה אחרת יותר מן השחרות שבה. ונקודה זו היא רשת הקלה, שהיא המלכות בתיקוניה, והיא נקודה אחת מתוך ציבותיה ומחנותיה, ונקראת יוד, שהיא נקודה אחת. וכיוון שהיא עולה בשם הזה, ונקראת יוד. והיא נתקדשה בתיקון עליון, ואומרת, שחורה אני ואין לי מקום שיחללו אחרים בתוכי, אני שחורה משחור. ונבע בבנות ירושלים. בעת הזאת. כי בשמה של היוד נקראת לעלות למעלה לזרנפין. דת דרך שחורה אני, ועל כן שחורה אני ונבע. זאת אומרת, המלכות מענתה לקבל את האור ישר שירד, והאור עבר דרך תת ספירות, שכולם האור עבר דרכם. אבל המלכות מעולם לא ראתה את האור כי היא הזהירה אותו, ונשארה שחור משחור. למי הייתה מלכות? בעצם היא בראת הכתר כדי שיהיה לה את המשחק, הרי היא מלכות אין סוף, היא באה למעלה. ומה המשחק הזה פה? ומי ברא אלה? וכן תיקון שלמעלה הראש, של כל המדרגות שהוא החסד. ומי ברא אלה? את זה אמר אליהו הנביא לרבי שמעון. ונגיע לזה. נכללתי לעלות למעלה ואין לי עתה מקום התפשטות אחרת להיגלות. והנה התכסיתי בי מראה אחרת בסוד נקודה אחת, כדי שתעלה נקודה לנקודה. ומשום שאני שחורה בלי התפשטות למקום אחר, אין לכם רשות לראותי כלל, לא תוכלו לראות בי, כי אני בהסתר ובגניזה בסוד נקודה אחת, בלתי נודעת בה מקום כלל. כי האותיות יש להם מקום אחר, דהיינו צורה אחרת בלבן שבחוץ, חוץ מהיות שאין לה התפשטות לראות כלל. וזהו, אל תיראוני שאני שחרחורת. כי כל הצדדים אין בי מקום לבן, ומקום אחר שיחללו בי אחרים, כאוהלי כדהר. שהם נסתרים בערים ואינם יוצאים לחוץ. כן היא יונתי תמתי בחגבי הסלע, מסתתרת, בשחור משחור, לא רואים בת הלבן. והיא נקודה תוך המחנות. דהיינו, שאין לה התפשטות לחוץ. בכל האותיות יש שחור ולבן, בתוך השחור. חוץ מגימל אותיות, י' ו' וז', יוז, שזה מורה, זה שם הכי קדוש שיש בעם ישראל, זה יוז, שזה מורה שכל האותיות מורכבות מבית מיני אורות, שהם חכמה וחסדים. אבל היוז, שם שחור בלי לבן, מי הם? הם אורות הרי חנפין. והיו רגליו עומדות על הר הזיתים לעתיד לבוא, שלא כדאי לנו לראות את אורותיהם לפני סוף האלף השישית. כי זה אור העצמות, אור החוכמה, והם מקבלים אותו דרך הסדים הרי. כי בחסד אדם ינשום את האוויר ויאכל את האוכל באבני ביתו. לפיכך, חסדים לא תעמוד לנו, מי יעמוד? והיו ו' וז' שהם שחור בלי לבן מורה, שאין בהם אלא מין אחד, או
חוכמה בלבד, אור חוכמה בלבד בלי חסדים. פה עושה טעות בכתיב, הוא שכח להוסיף את הרש. אור חוכמה בלבד בלי חסדים. אור חסדים בלי חוכמה. אור חסרה שניהם, כי הוו היא התפשטות החסדים בלי חוכמה. והזין היא התפשטות החוכמה בלי חסדים. איך ייתכן דבר כזה? והיוד שהיא גם מכוסת רגל מורה התפשטות מורה, שאין לה שום התפשטות, לא מחכמה ולא מחסדים. אבל יש להשכיל פה, שבעצם כל האורות שירדו מהיוד, למטה, לאור ישר. זאת אומרת, שגם הוו קיבלה את אורותיה מהישר ללא התגברות. כי רק ההיא הראשונה וההיא האחרונה עשו התגברות לקבל את השפע. לכן גם הוו היא אור שבא מאור העצמות, למרות שהיא כבר תולדה של החסדים. והיא משניהם יש בה גם את החסדים וגם יש לה את הרשומה של אור העצמות, כי היא ישרה, צינור ישר הוא מוריד. ומה הזין? שאת האור שלו הוא קיבל מהוו, כי הוא מחויב שהאור של הזין יעבור דרך הוו, כי הוו קדמה לו. שהיא התפשטות החכמה בלי חסדים. והיוד שהיא גם מכוסת רגל, המורה, התפשטות מורה שאין לה שום התפשטות, לא מחוכמה ולא מחסדים. ששם עדיין זה לפני הפרגות, בלמעלה, מעל הפרסה, מעל הרקיעים, זאת אומרת שמה בשפת חוכמה. זאת אומרת, האור שווה א' בהשוואה. זאת אומרת ששם עדיין היא במנוחה מוחלטת, שאין שם עניין של תנועה, זמן, מקום ותנועה. כמו שיש לנו פה בעולם הזה את האשליה של זמן, מקום ותנועה. כי האוזון נותן לנו אשליה של אור, רעש וזמן, מקום ותנועה. כי ביקום אין זמן, מקום ותנועה. יש לנו את האשליה. כי בראשית ברא אלוקים, כבר אז זה המשיח. רק ותחזינה עיניה לשובך בצום הרחמים, אדם דרך הלימוד ודרך הקריאה של האותיות, שזה אור יום א' למעשה בראשית, הוא מתעלה ומשכיל, הופך להיות רופא, הופך להיות עורך-דין, והולך כל המקצועות, והולך להיות חכם בתורה. כי האותיות הן הצינורות שדרכם עובר האור. אני מעביר את הדפים, כי אין לי הרבה זמן ואני רוצה לתת פסוק אחרון הוא מדבר פה על באיש שאתה נפל וכו'. באותו שעה יצא הקוף, האות קוף, לפני קדושה ברוך הוא, וגירשה אותו ממלכותו, ונקלע, הלך בעולם, מדובר על שלמה המלך, שגורש ממלכותו. והוא הכריז ואמר, באות קוף, אני כאלת, אוי איזה אבון לנו, אני כאלת. הייתי מלך על ישראל בירושלים, וגורשתי. ירדתי לדרגת כאלת. פירוש הדברים, י' זאת, לעשות נקודה אמצעית רוכבת על ד' ונעשה A. והיא נושאת מסך דחריק של זירנפין אחר שידע תחת החזה דזרנפין, ועל כן היא שולטת על החכמה בקו שמאל. שלא ימשכו ממעלה למטה ולקלקל לתיקון דקו אמצעי. וזהו שנאמר, ובניה עליה מצודים וכו'. וכל הדינים של מסך דחריק שנושאת היא מענישה כל מיני עונשים למי שפוגם אותה. דהיינו שמשוך החכמה, שירבה סוסים, שירבה נשים. שהוא מחלל את גבולה. ובקו שמאל ששם החוכמה שיש ג' קווים, כי כל קו מג' קווים נכלל מכולם, שקו ימין שלה על סוד נשים, וקו שמאל שלה על סוד סוסים, וקו אמצעי כולל שניהם, נשים וסוסים.
וואי וואי וואי, זה פגימה. שהסוד כסף וזהב. אשר כסף הוא ימין וזהב הוא שמאל. לפיכך יש מידה באלו הגימל, דהיינו שימשיך בהם רק ממטה למעלה, ולא ממעלה למטה, שהסוד גימל יהודין שכתוב בהם ויסע ויבוא ויית, שהם נושא מסע דחיריק המזהיר ומעניש על ריבוי שלהם למעלה מן עמידה. מכיוון ששלמה המלך עבר עליהם סליק יוד קמא מלכה וכולי, יוד דלא ירבה לו סוסים וכולי, כי הוא פגם במידתה של היוד והרבה למעלה מן המידה, ואמר לי הקדוש ברוך הוא כי התיקון שבא לא יתבטא וניתן לו העונש שנודע שעות קוף שכאלת עומדת על הקליפה המושכת החכמה מלמעלה למטה, שהסוד הרגל של הקוף היוצאת ונמשכת למטה מן השורה. לפיכך אותה קוף שנלכדה ברשותה היא נישתו וגירשתו ממלכותו, וזו שנאמר באיש אתה נפת קוף מקמי ותאריך ליה ממלכותיה. ולפיכך גם זה הקוף, זה בספר כאלת שאמרו הייתי מלך על ירושלים שמשמע שאתה אינו מלך. בלקי רמז עוד קוף באומרו אני כאלת לרמז כי הקוף גרמה לו זה שנאמר, הוא הכריז ואמר בעוד קוף אני כאלת וגומר שמכריז שהקוף גרמה לו לירידה ממלכותו. ועל זה בנה לו מצודים גדולים לתפוס בני עולם בשבילה בחטאיהם. ואם לשלמה המלך היה כך שנתפס באלו המצודים, אז מי אנחנו? מי אנחנו? החכם שבאדם נתפס בזה, אז מי אנחנו? וכל שכן שאר בני אדם, בשום זה היא אמרה שחורו אני כמו שללמדנו, ועד זה אמרה אל תראוני שאני שחרחורת, לא תוכלו להסתכל בי ולכנוס לתוכי משום שאני שחרחורת, וכל כמו שאמרנו לעיל בני אמי נחרו בי, יצירו אותי בנקודה הזאת לאחר שלא יכנוס בתוכי, הם נתפשטו ונתקנו בתיקונים כראוי, נתפשטו ונתקנו בעוד ו' ויוצאת מתוך הנקודה העליונה שנתקנה בעוד ו' ויבוא ויסע ויבוא ויית, ונתקנו בעוד שין ויסע ויבוא ויית, שיוצאת משם ונתקנו ונחקקו ונתפשטו בעוד נון סופית, ונחקקו ונתפשטו בעוד צדיק. ואני אין לי התפשטות בצד העולם, ואני יכולים מקום אחר לכלול אתכם. פירוש כי כבר הדת הקהילות כוללת בתוכה בית מיעוטים. זאת אומרת, מתוך שירדה למטה מחזה דזרנפין, שולט עליה כוח המסכת החיריק שבחזה דזרנפין, שנתמעתה גם ומקבלת החוכמה מבחינת מצב האלף, שהיא קוראת את חסד גבורת תפארת דזרנפין בני אמי, כי אז הייתה היא מלבשת את קו שמאל של אמה דחגת, ששם זה מדרגת האבות, חסד גבורת תפארת דזרנפין. היו מלבישים את קו ימין של אמא, וזו שנאמר בני אמי נחרו בי העיקו לי, באי הנקודה שיזהר אדם בעונו. אני צריך לסיים תכף. שיזהר אדם בעונו, אדם צריך לתת המעשר. ואיך תברך הלחם שלא עבר מעשר? אתה יכול שתהיה עליו ברכה הלחם שלא עבר מעשר? רק מזונות, מה אתה יכול לומר עליו? הוא לא עבר מעשר. זה צריך לזהר בפיתות, בלחם פרוץ, בברכה שלה. אלא רק לחם שהוא שמח להיות מעשר, שמה אנחנו עושים עליו את הברכה המלאה, כי יש שם את החותמות של רבנות וכל הדברים האלה. ואתם צריכים להבין שאת כל מה שאמרתי כרגע, היום החלטתי שידבר רק אליהו, רק אליהו נביא, זכרו טוב. והנה פשתם לרוחך אליי, ואליהו תשבי, אליהו נביא, אליהו בשתיים ברוחך אליי, אליהו דבנימין, אליה הנביאים, ומי אותו אליהו? כתוב, הנה ואליה אני שולח, ותבא וישיר אצל יעקב שלהם אליה אליהו. אליהו, היוד, אותה יוד שדיברנו עליה,
אלי, מי הוא? היה, היוד, הוא. זאת אומרת, בשאר הכוונות, הוא כותב שם, זאת אומרת, ענבים, גימטריה, ג' פעם אלוקים. ענבים, גימטריה עקב. עקב, ענבים, גימטריה עקב, זאת אומרת 3 פעם אלוקים. ואליהו, את היוד עצמה הוסיף לעקב, ואז לעקבא דמשיחא דיעקב, שאוחז את הוו שם.